טוב, שלום חברים. אם הסרטון הזה הגיע אליכם, אתם כנראה תלמידי שמינית בתיכון דתי, ואתם צריכים עדיין ללמוד לבגרות במחשבת ישראל, ואחרי השנה המורכבת הזאת שעברנו, לא בטוח שנשאר לכם עוד הרבה זמן, ויכול שיש לכם הרבה חומר שצריך להשלים. אז נעים מאוד, אני מתן קרת, אני מלמד מחשבת בתיכון דרך אבות באפרת, ויצרתי עבורכם סדרה של סרטונים קצרים וממוקדים שמסכמים את החומר. אני מדגיש, הסרטונים האלה הם סיכום של החומר. הם לא בהכרח כל החומר, הם הדברים העיקריים שעליהם עוברים. בסוף כל סרטון גם יש בונוס שאלה מתוך בגרויות ואיך כדאי לענות עליהם. אז איך זה עובד? על זה בהמשך הסרטון. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, הפעלתי כאן דף הסבר קצר על המבנה של כל סרטון ועל החומר בכללותו. אז ככה, כל שיעור יהיה מורכב משלושה חלקים. חלק א', אנחנו נעלה איזושהי שאלה באמונה או סוגיה. זה יכול להיות למה לומדים אמונה, מה היחס למדינת ישראל, מה זה עולם הבא. יש כל מיני שאלות שעלו לאורך הדורות אצל החכמים, שמהם אנחנו לומדים אמונה. אז חלק א' ייתן איזושהי שאלה, וחלק מהשאלות אולי גם עולות לכם. בחלק ב' של הסרטון אנחנו נזכור מספר דעות שעונות על השאלה. זה יכול להיות רמב"ם, הרב קוק, רבי יהודה הלוי ועוד אנשים. מה שחשוב לדעת זה שאתם צריכים לזכור לא רק שאלה ואיזושהי תשובה, תמיד צריך גם להוסיף מי החכם שענה על אותה שאלה. ובחלק ג' לסיום אנחנו ניתן דוגמה לשאלה מתוך בגרויות קודמות, משהו שיכול לחזור, שאלה ראיתי שחזרה עליה הרבה. בסדר, אנחנו מתוך הספר בחרנו שלושה פרקים. פרק ב', אני מאמין, ככה הוא נקרא, עוסק בלימוד ופיתוח האמונה והאופן שבו האדם יכול להתקדם בתחום הזה של האמונה, ואיך זה בא לידי ביטוי אצל כל אחד באופן אישי. פרק ו' נקרא גאולה בימות המשיח, עוסק בציפייה לגאולה, וגם בדורנו היחס למדינת ישראל. פרק ז', החיים והמוות, בעצם עוסק בסיום החיים, ומה קורה עם הנשמה, עם הגוף, מה זה עולם הבא. אלה הם שלושת הפרקים שעליהם נעבור לקראת הבגרות, ובהצלחה. יופי חברים, אני שמח שהצטרפתם אלינו, כי זאת הדרך להצליח בבגרות, בכיף ובקלות. אז יאללה ביי, ניפגש בסרטונים הבאים.